תלמוד עשר ספירות, דף היומי, אנחנו לומדים בעזרת השם היום עמודים תף קוף סמך א', תף קוף סמך ב', ואנחנו מתחילים בחלק ז', סדר סיבה ומסובב. עמוד תף קוף סמך א', הקדמה של סדר סיבה ומסובב, כותב כך בעל הסולם. אתה נבהר הפעולות שנעשו בעולם הניקודים. בדרך יציאת הזין מלאכים ושבירתם עד עליית מן למה החדש. בביאור סיבה ומסובב, דהיינו, מה זה סיבה ומסובב? איך כל פעולה נמשכת מפעולה הקודמת לה בכל תנאיה בחיוב גמור. אז מה הולכים ללמוד? הולכים ללמוד מהמצב, בסדר סיבה ומצווה, מהמצב של יציאת קטנות לנקודים עד שבירת הכלים. ועליית מן כדי להוציא את הפרצוף הבא שנקרא עולם האצילות. זה הסדר שהולכים ללמוד. כבר נתבהר הסיבה, הסדר סיבה ומסובב, על הפעולות שנתהוו בעולמות מצמצום הראשון עד יציאת הבבים עד הנקודים במצב הקטנות. הוא אומר, למדנו לפני כן, בחלק ו', בהסתכלות פנימית בחלק ו', בדף תף נון ב' עד דף תף סמך א', דיברנו ממצב של גלגלתה עד ליציאת קטנות הנקודים. כל זה למדנו בסדר סיבה ומסובב בחלק ת' ו', ופה מלמד אותנו מהקטנות הנקודים עד שבירת המלאכים ועליית הרשימות להוצאת עולם האצילות. גם התחלנו לדבר שם מזיווג דה גדלות דה אבא ואמא. אכן לפי הידיעות שהרווחנו בחלק זה שלפנינו, ראוי להכפיל את הדברים דהיינו, שוב ללמוד את הזיווג דה גדלות דה אבא ואמא, שם הזיווג הזה יצאו הזין מלאכים. אז אם כך, הוא רק סידר לנו כרגע מה אנחנו הולכים ללמוד. נסכם מה שאמרנו. אנחנו הולכים ללמוד את כל מה שלמדנו עד עכשיו, אבל בצורה מאורגנת לפי נקודות וקצת הסברים עליהם, בסדר סיבה ומסובב, את כל התהוות עולם הנקודים מתחילתו עד השבירה. אז נתחיל, אות א'. וכבר נדבר היטב בחלק ו', שהיו בית זיווגים עליונים לצורך הנקודים. אחד לצורך הגדלות, ואחד לצורך הקטנות. עוד פעם, אחד לצורך הקטנות, ואחד לצורך הגדלות. ותראה שהרב מחלק שם ואומר שהאור שהיה מתחילה למטה ועלה למעלה וכו'. הוציא מהם ענפים לחוץ. דרך העיניים, מי זה הענפים לחוץ? הוציא את פרצוף השערות, שהם ענפים מחוץ לסג, כדי שדרכם יהיה פרצוף אמצעי להולדת עולם הנקודים. והם הם הנקודים שנתפשטו מחוץ אק, מטבור הציום הרגליים. וזהו עיקרה. כלומר, מה אומר? הנקודות הסג שהיו מתחילה למטה מטבור דאק ועלו למעלה, הנה נעשה עליהם, עליהם הכוונה היא על הרשימות שעלו עם המסך דה נקודות הסג לראש הסג. נעשה עליהם זיווג בראש הסג. אומר, עלו רשימות מנקודות הסג. עלו לראש הסג. מראש הסג נעשה זיווג על הרשימות שעלו אליו. וענפי הזיווג הזה ירדו עשר ספירות הנקודים דרך נקבי העיניים, שמהם יצאו גרד הנקודים. אז נעשה זיווג בראש דה נקודים, שזה זיווג דה שערות. הזיווג הזה שעשה סג בצמצום ב' על בחינת השערות, הוא הוציא את עולם הנקודים, בהתחלה כמובן את קטנות לעולם הנקודים.
ובמצב הראשון אבא ואמא נתקנו רק אחור באחור. כמו שנתבהר, עניינם לעיל באור פנימי. וממצב הזה, של יציאת עולם הנקודים בקטנות, עדיין אבא ואמא אינם יכולים להוציא תולדות. למה? כי קטן אינו מוליד, והם נמצאים במצב הקטנות, כך הם יצאו בהתחלה. כי הוא מספיק רק לקיום עצמם בלבד. וכדי להוציא תולדות, הרי הם צריכים לתוספת מוחין. הכוונה היא שלא די בזיווג על בחינה א', אלא צריך תוספת מוחין גם לאור חוכמה, להולדה. כי בלי אור חוכמה לא ניתן להוליד. התוספת מוחין זה על ידי זיווג עליון דאבסג, כמו שממשיך שם בעוטת זין, ואומר, אמנם גם אותו אור החדש ירד בפנימיותו, ובקל הפרסה ומהיר בנקודים אלו וכו', דרך הטבור והיסוד, כך כתוב שם, מסביר. אומר, אין שם כל המשך, ואור חדש זה נולד על ידי עליית מן מהאורות דלמטה מטבור דאק עצמו. מדובר על רשימות שעלו למעלה. ומהרשימות האלה של התקללות עם ד' ג', אז בהתחלה יצא זיווג על ב' א', ואחר כך יצא על ד' ג'. שערות למטה מטבור דאק שנקרא נהי דאק, כלו למען לאבסג העליונים, ועל ידי הזיווג הזה הולידו אור חדש, ירד אור חדש הזה, ובקל הפרסה וכו'. תכף אני מסביר את זה בקיצור. דיינו, שחזר וביטל הגבול של הפרסה, שהוציא את החפ מכל המדרגות, ולחוץ, ואתה, על ידי הערת הזיווג, דאבסג חזרו החפ של כל המדרגות למדרגות שמתחילה. מה הוא אומר? אומר, תראה, אני רוצה לספר לך על התהליך שקרה. בדרך סיבה מסובב. אז מה קרה? יצא בהתחלה גלגל תאבסג, אחר כך יצא נקודות נסג שהתפשט למטה מתעבור, התקלל עם דלת ג' ועלה לראש, שהוא יזדקך, כמו כל פרצוף, המסך מעלה לראש רשימות. מהרשימות האלה נולד עולם הנקודים. הוא יצא בהתחלה בקטנות, אבל מהרשימות שעלו, עלו גם רשימות של דלת ג'. כדי להוציא את הזיווג על גדלות בדלת ג' היה צריך אור אבסג, אור שיוריד את ההיטתה למטה מפרסה, כדי שאפשר יהיה לעשות זיווג על גדלות על דלת ג'. ולכן בא ואומר לנו, מהיכן באה האפשרות לעשות, להביא אור שיוריד את ההית, את האור הבשג, ואומר שהביקוש של ד' ג' הוא זה שגרם להורדת ההית. מאיפה באה ד' ג'? מההתקללות, כבר אמרנו, נקודות הסג ירדו למטה, התקללו עם ד' ג' והם עלו כרשימות למעלה. יצא על בית א', ואחר כך היה ביקוש על ד' ג' שגרם לזיווג הפסק, שהוריד את ההיטתה למטה. עכשיו הוא בא לספר לנו קצת על האור החדש הזה, שנקרא אור הפסק. ואומר, שאור החדש הזה העיר לנקודים, דרך בית מקומות. דרך הטבור ודרך היסוד. ותדע, שבית הערות האלו עשו בית פעולות מיוחדות. כי הערה שיצא דרך הדבור הגיע רק אל הקטר דה נקודים. אז הוא אומר בהתחלה, אז זיווג על דלת ג' שהוא נקרא הערה דרך הטבור. מה זה הערה דרך הטבור? הכוונה היא דרך הטבור דה אק, אבל לא כל כך השם הוא חשוב, אלא הרעיון. בהתחלה נעשה זיווג על פי הרשימות שעלו לראש של דלת ג'
אבל הם הספיקו רק לתת גדלות של ד' ג', זיווג כמו זיווג פנים בפנים, רק לכתר, ולא לאבבים. למה לא לאבבים? כי אמא לא רוצה לקבל חוכמה. אבא אומנם קיבל חוכמה, אבל אמא אומרת, אני חפצה בחסדים, ולכן אני צריך לעשות עוד תהליך, כדי שגם אבבים יהיו בזיווג פנים בפנים. והתהליך הזה נקרא הערה דרך היסוד. דהיינו, שתהיה איזושהי דרך שהבנים מלמטה יעלו ויבקשו אור. ואז אמא תהפוך פניה לאבא, וזה נקרא הערה דרך היסוד. אז הוא אומר, ההערה שיצאה דרך הטבור הגיעה רק אל הכתר דנקודים. המלביש למקום הטבור דאק. שמחמתו, מחמת הערתו, נתבטל גם גבול הפרסה המפסקת בין כתר לאבא ואמא. המוציאה אותה מבחינת ראש הכתר. ועתה נבקעה הפרסה, והאבבים שבו לראש, אחד עם הכתר. בזה הרוויחו האבבים הגר ובחינות הפנים שלהם. רק אבא קיבל חוכמה. אז הוא הרוויח את צד הפנים שלו. יוצא עם כך שההערה הראשונה שהביאה למצב הגדלות לא אפשרה לזיווג בין אבא ואמא, שזה הזיווג העיקרי, כי זה זיווג הנקבה. כי זיווג הזכר, אמרנו שהוא רק זיווג של התלבשות, הוא לא מתפשט לגוף, זה מבחינת הכתר. וזיווג הנקבה, זה ההתפשטות לגוף. ולכן אבא ואמא הם נקראים צד הנקבה של עולם הנקודים. ראש הנקבה. אז כל זמן שהם לא יהיו פנים בפנים, לא תהיה התפשטות לגוף. אז עוד פעם. אולי נגמור את הקטע ואז אני אסביר את זה. אמנם הערה שיצא דרך היסוד דרך, הגיע אל אבא ואמא דנקודים שהוא מבחינת מה שהאור החדש הזה כבר נתלבש בנהי דה הגופי. ועל כן יצא הערתו לאבא ואמא בבחינת מן. בסוד שורוק, שובב ונקודה. שאבא ואמא נזדווגו על המן האלו פנים בפנים והולידו עזה דנקודים כדברי הרב. אז קודם כל אמר לנו באופן כללי מה קרה. ואחר כך יספר לנו את סדר הפעולות. אז בואו נראה מה קרה. אומר שנקודות דסאג פשטו למטה מטבור, התקלו עם נהי דאק, והעלו רשימות של בית א' בצמצום ב' עם ד' ג'. כשיצא בהתחלה ראש הנקודים, יצא רק בקטנות. אבל קטנות מספיק רק לקיום, הוא עוד לא מתפשט לגוף. הלך וביקש על הרשימות של ד' ג' להערה. ההערה שהגיעה הורידה אור שנקרא אור הבשג, שגרם להורדת היטתה מנקווה עיניים של כתר למקום הפה של כתר. אבל זה לא עזר לזיווג פנים בפנים לאבא ואמא. כדי שלאבא ואמא יהיה זיווג פנים בפנים, אני צריך להיות עוד הערה. איזה הערה, שנקראת הערה דרך היסוד, דיינו שעלו רשימות של וק ונקודה לאימא,
שתבקש מאבא אור חוכמה, שתראה את ההשתוקקות שלה לאור. כי היא מבחינתה היא חפצה בחסדים. ואז כאשר עלה הרם דרך היסוד, אז נעשה זיווג על אבא ואמא והתפשט לגוף. זה התהליך שקרה. אז עוד פעם, כדי להוציא את עולם הניקודים יצא קודם קטנות, לאחר מכן גדלות רק לראש דזכר, לאחר מכן גדלות לראש נקבה. האור שהאיר בשביל שיהיה גדלות לכתר של ראש הזכר, נקרא הערה דרך הטבור. וכדי לתת הערה גם לראש הנקבה, צריך גם הערה דרך היסוד. זה אומר שאם רוצים גם שיהיו תולדות, יהיו פירות, פריה ורבייה, אז לא מספיק רק לחשוב בצורה מופשטת כמו זיווג די זכר, אלא צריך גם פרקטיקה. צריך גם שמלמטה יתעורר משהו בלב ויבקש. זה לא מספיק שהשכל מבין. ורק שהשכל מבין והוא מעורר, מעורר, כמו באור מקיף, את הלב לרצות, אז יש ביקוש מלמטה, ואז אפשר מזה לפרוט ולרוות. עוד בית. והנך מוצא דלת פעולות שנתחייבו לצאת עד להביא את אבא ואמא אל הזיווג של פנים בפנים. הראוי להציל לזן המלאכים די נקודים. אז יש ארבע פעולות בתהליך הזה שדיברנו. שן, א', היא עליית מן דני דאג אל אבסג העליונים. הגורם לזיווג גם יחד. איזה עליית מן זאת? אז נראה בהמשך. בינתיים הוא מביא לנו רק את ארבע הפעולות, אחר כך הוא יסביר את הסדר ביניהם. ב', הזיווג די הפסק שהוציא אור חדש, דבקה לפרסה. המשיב את הרב החיצוניים, לכולו מדרגות, למדרגתם כבתחילה. זאת אומרת, ביטול צמצום בית. מחזיר אותם למצב כמו שהם היו בצמצום א'. ג', ירידת האור החדש הזה למטה מטבור דאק, ויציאתו דרך הטבור. אל כתר דניקודים, שהוא ראש הזכר, המשיב את אבא ואמא לראש וקונים גר. ועדיין אין זה מועיל לזיווג פנים בפנים. ההערה דרך הטבור לא גורמת לזיווג פנים בפנים באבא ואמא. כי אמא אינה משיבה פניה לאבא. בלי סיבה המחייבת אותה לדבר. למה? משום שאמא חושקת בחסדים משורשה ודוחת חוכמה. אלא באיזה מצב היו אבא ואמא במצב הזה? פנים באחור. מה עשה אבא עם החוכמה אם אמא אינה מעוניינת? למי הוא נתן את החוכמה? הוא לא נתן. מה הוא עשה איתה? הוא השתמש בה לעצמו. איזה שימוש יש לו? רק להסתכל עליה. אין לו מה לעשות איתה. הוא לא הפעיל. המצב הזה של פנים באחור מתקן את בחינת האחוריים של אמא. כי אם היא דוחת חוכמה, אז זה מתקן אותה, את צד האחוריים שלה בחסדים. אחור בפנים מתקן את צד הפנים שלה, פנים באחור מתקן את צד האחוריים שלה, ואז כאשר היא יודעת במצב של פנים באחור, לדחות את החוכמה. והיה לה גם זיווג אחור בפנים. והיא קיבלה את האור חוכמה רק דרך אחוריים, לצד הפנים שלה. שזה צריך ללמוד, את הזיווג אחור בפנים, ללמד אותו באצילות. אז היא כולה מוכנה לבוא לזיווג פנים בפנים. זאת אומרת שלפני שבאים לזיווג פנים בפנים, צריך הכלה.
צריך הכנה לנקבה. מהו עיקר ההכנה לנקבה? שהיא לא תבוא מטעם התשוקה האישית הפרטית שלה, אלא תבוא מטעם התפקיד שלה. ויש לה תפקיד. בשביל זה היא צריכה להיות מתוקנת בחסדים. דלת, היא יציאת הערה דרך היסוד דק, בבחינת מן אל אבא ואמא, דהיינו עליית הביקוש מלמטה, שמן אלו גרמו לאמא להפסיק אחורי השאל החוכמה, ולהזדבק עמו פנים ופנים. למה? כדי שתוכל לקבל הערת חוכמה בשביל המן שקיבלה מיסוד דק, שהיא בחינת טיפה הזרעית, דזיין מלאכים דנקודים. אז מה הוא אמר לנו? הוא אמר לנו יש דלת פעולות. איזה דלת פעולות? הראשונה, זה עליית מן לביקוש שדלת ג' באים ואומרים, אנחנו רוצים אור, גם אנחנו רשימות. הדבר השני, זה שנעשה זיווג דה אבסג למעלה, שהוא גרם להורדת היתתה מכל המדרגות. הדבר השלישי, זיווג פנים באחור. הדבר הרביעי, זיווג פנים בפנים. אז עליית מן, אור הפסק שמוריד את היתתה, פנים באחור, פנים בפנים. אלה ארבע פעולות. עוד גימל. והנה אז, מתי אז? לאחר שעלה זיווג של מן, עלה ביקוש של מן של ו' ונקודה, שזה הרע דרך היסוד, אז נזווגו הבבימה על המן שקיבלו מיסוד דק. דיינו על דלת ג' והוציאו בחינת היי חסדים והיי גבורות בקומת כתר. דיינו דלת ג' שנקרא כתר כי הוא הראשון שיוצא, למרות שזה דלת ג'. מה זה הרת היי חסדים והיי גבורות? כי הזיווג היה על בחינת הדעת ועל הביקוש של החגת של הזד הנקודים, ולכן זה נקרא חסדים וגבורות, שזה הרת הדעת. שפרושו בקנת זון, שיש להם הערת חוכמה ושיעור מוכין אלו, כבר נדבר יותר באור פנימי. וקומה זו נבחנת לראש דה אבבים. לבחינת הסתכלות עינין דה אבבים, הזה בזה. מה זה הסתכלות עינין? למדנו. אני אחזור שוב על הפירוש. הסתכלות זה זיווג דעקה. עינין זה מדרגת חוכמה. זה בזה, זאת אומרת, שהם עושים ביניהם זיווג. על מי מדובר? על אבא ואמא שעושים זיווג על מדרגת חוכמה פנים בפנים. זה נקרא הסתכלות עינין, זה בזה. ואף על פי, שכל אבא ואמא מבחינת רושם, ואפילו מבחינת היסודות שבהם, אלא, לפי שהיא קומת כתר דה אבא ואמא, לכן מכונה ראש דה אבא ואמא. אבל קומת חוכמה ובינה בראש דה אבא ואמא נקראת גוף דה אבא ואמא. עוד פעם. אף על פי שכל אבא ואמא הם מבחינת ראש. אפילו מבחינת היסודות שבהם. אלא. לפי שקומת כתר דה אבא ואמא, לכן מכונה ראש דה אבא ואמא, אבל קומת חוכמה ובינה בראש דה אבא ואמא נקראת גוף דה אבא ואמא. קומת זירה נקרא יסודות דה אבא ואמא. אבל כולם הם מבחינת ראש. כלומר, אם אני לוקח את הראש ומחלק אותו, אז יש בו כתר, אבא, אמא ויסודות. כמו שיש כתר, חוכמה, בינה, וזון, וגוף.
אז אותו דבר, הראש מתחלק לכתר, שזה נקרא אבא ואמא, גוף הדאבא, גוף הדאמא, ויסודות. אבל כשאומרים גוף הדאבא וגוף הדאמא, אין הכוונה לגוף, אלא שבתוך הראש הוא מתחלק כמו ראש וגוף. אבל כולם מבחינת ראש. כלומר, מבחינת הלבשה שממטה למעלה נקראת ראש. אבל התלבשות שנתפשטה ממעלה למטה, שירדה מהקומה, הנעל שהיא מבחינת גוף אמיתי, נקראת בשם זין מלאכים, ולא על שם אבא ואמא. והתפשטות ממעלה למטה, מקומה א', שנקרא ראש לאבא ואמא, נתפשטה במלך הדד הניקודים, שהוא הגוף אל הקומה הזאת. אז מה סיפר לנו פה בדברים אלו? אמר, שעכשיו אנחנו רוצים לדבר על הראש. מה קרה בראש? אומר, לאבא ואמא אני קורא כתר. עכשיו הוא רוצה להסביר למה לאבא ואמא הוא קורא כתר. כי הוא אומר לנו שהראש עצמו מחולק לכתר, אבא, אמא ויסודות. אז כאשר מדובר על כל הראש, אז הוא קורא לו כתר. כשאני רוצה לעשות זיווג הבא, אז יהיה זיווג רק על אבא. אז יהיה את אבא, אמא ויסודות. והזיווג הבא יהיה על אמא. יש בתוכה גם יסודות. הזיווג הבא יהיה על יסודות. ואלה הזיווגים שיוצאים, שזה יוקרה כתר, חוכמה, בינה וזירנפי. ואלה המלאכים שיצאו. בעקבותיהם יצאו למטה מלאכים. עכשיו, המלאכים שיצאו למטה, זה נקרא מלך הדעת, מה שיוצא מגוף הדאבא יקרא מלך החסד, ומלך הגבורה, ומלך שליש עליון לתפארת. אז יש הבדל בין הראשים לבין הגופים. בטרם שנגמר להתפשט בו, בו הכוונה היא במלך, בטרם שנגמר להתפשט עד הסוף, באמצע הוא פוגש בבחינה ד' בפרסה. יש פה סיגים. הוא נשבר, והכלי נופל, נשבר, והכלי עצמו נופל לעולם לעולמות בריאה, יצירה ועשייה. אז הוא אומר, מבחינת הגר שבו של הכלי לבריאה, ובק שבו ליצירה, ומלכות שבו לעשייה. בריאה, יצירה ועשייה, הגר שלו למקום בריאה, אבק של הזד למקום, סליחה, לא ככה, הגר של המלך יוצא לעולם הבריאה, אבק התוך של המלך לעולם היצירה, והסוף של המלך לעולם עשייה. אלא שעדיין לא נפל לתחתית ביאה לגמרי. למה? כי בירידה הראשונה נפל רק לגר דביאה, דיינו לדעת דביאה. ואז נפסק הזיווג גם מראש דאבא ואמא. למה? כל הזיווג הזה לא היה אלא בשביל המן, שם זון. ולא בשביל עצמם, אבא ואמא לא צריכים את האור הזה. אמא מסתפקת בחסדים.
ולכן כיוון שמת הכלי, האלף דזון פסק הזיווג, השייך לכלי עובר שימו עוד אותה קומה, כתר, זה אבא ואמא, שזה הזיווג הראשון, נפלו מבחינת אבא ואמא, לבחינת גוף. דהיינו החפ של הראש נפלו לגוף. לבחינת זד הנקודים, ואין מכונות אחוריים, זה אבא ואמא, שנפלו במקום מלך הדת, ורשימו את מלך הדת, עצמו נפלה למקום מלכות דאצילות. מה שלמדנו פה, שאחרי שנשבר המלך, האחפ של הראש, ירדו למקום הגוף, והרשימה ירדה למקום מלכות דאצילות. ומהירה אל הכלי שלה מרחוק בסוד תגין. שם תגין מציין שהאור מחוץ לכלי הוא מאיר מרחוק, מלמעלה. זה המושג תגין. מאיר על האותיות, כי אינה יכולה להתאבש בתוך הכלי, כדרכה. למה? למה הרשימה לא יכולה להאיר בכלי? כי הכלי נשבר. כי הכלי נמצא למטה מפרסה, והיא לא יכולה לרדת למטה מפרסה. הוא אומר, משום שאינה יכולה לרדת אחריו לבריאה או להיפרד משורשה, כי הייתה עובדת מעלתה. היא קשורה לאור. אז מה הוא אמר? עד כאן. אני חושב שזה קשה מאוד, הלימוד הזה, אם לא לומדים אותו לאט לאט, או שזוכרים מה למדנו, וכשזוכרים מה למדנו זה רק סוג של סיכום. אז מה אמר לנו? אמר, יצא המלך, נשבר, הכלי של הראש ירד, האחפ של הראש ירד לגוף, הרשימה התלבשות ירדה למקום מלכות, והכלי עצמו עם הניצוץ ירד לגר דביה. אז זה היה, כל זה סיפר לנו על מה שקרה במלך הדעת. עובר הלאה, אחר שנתבטל הזיווג להסתכלות אין אינדה בבימה, דיינו הזיווג הראשון, עלתה איתתה לחותם. איתתה בראש, הלכה לעשות זיווג יותר קטן, כמו שעושים בנקודות, שלמדנו בנקודות, שכאשר היה ביטוש, והייתה הסתלקות, אז הטבור עלה למקום יותר גבוה, אז עשה זיווג רק על ג' של ד' וכן הלאה. אותו דבר קרה פה. כאשר הייתה שבירה, אז הטבור עלה למעלה, נעשה זיווג על גוף הדאבא. כי הסתכלות עינין, כבר אין צורך בזיווג הזה. כמו שראינו בביטוש, שלא היה צריך כבר את הזיווג על ד', מכיוון שהטבור עלה, אז נעשה זיווג על ג' של ד'. אז אותו דבר נעשה פה זיווג על גוף הדאבא. וירדה מדרגת הזיווג לבחינת גוף דאבא. כמו שראינו בציור קודם, כשנשבר מלך הדעת. אז הזיווג ירד מכתר שנקרא הסתכלות עינין דאבא ואמא, לחוכמה, שזה נקרא גופה דאבא. זה אבא ואמא, וזה גופה דאבא, זה גופה דאמא. אז הוא אומר, ירד לזיווג גוף הדעה הבא. דהיינו, קומה יוצאת על מסך דבחינה ג' שהיא קומת חוכמה, הנקודה הראשונה בפרצוף. והגוף שלו, שממעלה למטה, נתפשט במלך החסד, כשהאור בגע בהשיגים שבכלי, דהיינו העירוב של בחינה ד', שזה נקרא השיגים. נסתלק האור ממנו והכלי נשבר ונפל לבינה דביה. והקומה דאבא ירדה לבחינת גוף במקום החסד. דהיינו לבחינת הגוף שלו. תראו, אנשים אומרים לי שזה נשמע להם כמו סינית. אני
אני סבור שעל הלימוד הזה צריך לחזור, זה כמו, באמת כמו ללמוד שפה. אבל אני רואה שאנשים עוקבים יום יום, יש אנשים שדווקא כן מבינים את הלימוד הזה. אני מציע לחזור על השיעורים. כי פה זה באמת, זה סיכום מאוד מאוד מקוצר. מה שאמר פה בעמוד אחד, למדנו את זה במשך הרבה שיעורים. אני אעשה סיכום אחר כך, בסיכום אפשר יהיה להבין יותר. והרשימה עוד החסד, דיינו הרזך של הרשימה, ירדה למקום יסוד האצילות. כמו שלמדנו, שהרשימה ירדה למקום יסוד האצילות, כדי להעיר לכלי שלה שנפל לבריאה. כי מלכות הייתה תפוסה, שואל למה לא ירד, למה לא ירדה הרשימה למקום מלכות, זה הצילות, כי שם כבר הייתה הרשימה של מלך הדת, אז ירד למקום יסוד הצילות. ועל דרך זה, אחר ביטול הזיווג דקומת אבא, למה התבטל הזיווג? כי נשבר הכלי. אז ירד הזיווג בראש למדרגת גוף הדאימה. כי אחרי שכבר לא יכול לעשות זיווג, גם על גוף הדאבא, גם על מלך החסד, כי הוא נשבר. אז עובר לעשות דיווג על ב', שזה ד', ג', ב', א'. אז אחרי שמלך החסד נשבר, הולך לעשות דיווג על ב', שנקרא גוף הדאימה. ויוצא מלך הגבורה, וגם הוא נשבר ונפל לביאה, במקום חוכמת דביאה. וקומת בינה של ראש דאבא ואימא ירדה למקום הגוף שלה. הכוונה היא שהחף של הראש ירדו למקום הגוף. דהיינו במקום מלך הגבורה, ורשימו עוד מלך הגבורה, ירדה במקום נצח ועוד האצילות. דהיינו, שהרשימה ירדה למקום נצח ועוד. והכלי נפל, סליחה פה, למקום חוכמה של ביאה. כי מקום היסוד היה תפוס ברשימו דמלך חסד, ועל דרך זה אחר ביטול הזיווג דקומת אימא. עלתה התעתה בחזרה לעיניים, ויצא קומת תירן בין באבא ואימא. אני אקרא מבחינת יסודות דאבא ואימא. יסודות דאבא ואימא. וממעלה למטה נתפשטה במלך תפארת בשליש עליון שלו. וכשנשבר. ופה למדנו שאין מיטה ממש. ירד הכלי לבחינת למטה מחזה, דהיינו לבחינת בית שישים תתאין דתיפרת. והקומה של ראש ירדה למקום הגוף. דהיינו בשליש עליון זה מלך התפארת. ונתבטל כל הזיווג דאבא ואימא ונגמרו לפעילות כל האחוריים שלהם. דהיינו כל דלת הקומות שיצאו באבא ואימא כנעל ונתבטלו בסביבת שבירת הכלים לדלת הגופות שלהם. שכל קומה נפלה למקום שהיה בו הגוף שלה, ובחינת רשימו דמלך התפארת הזה נשארה במקומה, כי לא היה לה מקום לרד, שנצח ועוד היה תפוס ברשימו דמלך הגבורה. אז אומר, איפה היה רשימה של תפארת? במקומה. למה לא ירדה לנצח עוד? כי בנצח עוד כבר הייתה רשימה של מלך הגבורה. אז נשארה במקום התפארת, שזה היה מקום מעל נצח ועוד. מכיוון שנזדקח המסך כולו ועלה לשורשו לפה דאבא ואימא, נכלל שם והזיווג אחור באחור שנשאר באבא ואימא, שוב מצב הראשון, דראש החדש הבית, שנקרא יסודי ניקודים, הנה אז ירדה הערה זו דאחור באחור דאבא ואימא ותקנה את האחוריים שירדו במקום דחגת, בתיקון קווים, עד שנעשו כלים חדשים מתוקנים, דעת ותפארת בקרב אמצעי, וחסד לימין וגבורה לשמאל,
ואז עלו הרשימות, או הזר של הרשימות, לדלת המלכים דחגת, ונתלבשו בכלים שהם נעשו מאחורה עם דבא ואימא, שמכוח זה, שעלה אור הזך לכלים החדשים, נפלו הכלים שלהם שבביאה, שהיו בכחבה דבריאה, לדיוטה התחתונה שעכשיו דיינו במקום נהים. אז עכשיו אני אסביר את זה בקיצור מה קרה פה. מה הוא הסביר לנו עד כאן? בעל הסולם הסביר לנו, רוצה להסביר לנו בסדר של סיבה ותוצאה, סיבה ומסובב את שבירת הכלים. הסיכום, כן. אז שוב אנחנו עושים סיכום לשיעור 44, לעמודים תף קוף סמך, סמך א', תף קוף סמך ב'. בעל הסולם מלמד אותנו פה סדר של סיבה ומסובב של כל מה שקרה בעולם הנקודים. זה מעין סיכום של מה שלמדנו. במקום שאנחנו נשב ונעשה סיכום, בעל הסולם עשה בשבילנו. אבל הסיכום הזה הוא סיכום רק למי שלמד. אי אפשר ללמוד רק מהסיכומים. צריכים ללמוד את החומר, את הנושא, ואז ללמוד את הסיכומים. אבל אנחנו ננסה בכל זאת. הוא מספר לנו שהוא רוצה ללמד אותנו בסדר סיבה ומסובב את כל מה שקרה מההתחלה של הנקודים שיצא בקטנות עד מצב של הגדלות ושבירת הכלים. זה הסדר שהוא רוצה ללמד אותנו. היום בשיעור אחד הוא נתן לנו סיכום של איזה לפחות 30 שיעורים. אז זה קצת מרוכז, אבל בואו ננסה לראות את זה גם מבחינה נפשית. אומר לנו שכאשר, זה הוא לא אומר אני אוסיף את זה, כדי שיהיה לנו הקשר נפשי, אחרי שיצא גלגל תא הפסג, למה יצא גלגל תא הפסג? בשביל מה יצאו בכלל פרצופים? כדי לבטא את הבחירה ביתר דבקות. באינסוף הייתה בחירה ביתר דבקות, בא עולם אדם קדמון ואמר, אני רוצה לבטא את הבחירה. אמרו לו, תהיה לך עבודה. אמר, אני יודע, אני באתי פה לעבוד. כשבאים לעבוד, אז כמובן באים לפגוש את המציאות. לא נשארים בקונחייה ורוצים לעבוד. אלא הוא בא ואמר, אוקיי, אז אני מושך את האור. למשוך את האור זה לבוא למציאות, להיפגש איתה. הוא בא להיפגש עם המציאות, גלגלת, הגיע אליו כל אור אינסוף. מה הוא עשה? דחה את האור. אומר, למה? אומר, המפגש שלי עם המציאות גילה לי את הכלים דעיגולים. דיין את הרצון העצמי שלי, אבל אני, יש לי איזושהי החלטה פנימית, בחירה בערך שאני רוצה יתר דבקות. דחה את האור, אמר, רק רגע. זה לא מה שאני רוצה, כי הוא הכיר המפגש עם המציאות בהתחלה, דווקא מאיר לאדם את צד הרע שבו. ברגע שאיר לו את צד הרע שבו, את הכלים דעיגולים. למה זה רע? כי הוא בחר כבר דרך אחרת. אז הוא דחה את האור. בעצם הוא דחה את הרצון העצמי הזה שאומר, אני רוצה לקבל לעצמי את האור. דחה את הרצון הזה, ותחיית הרצון אפשרה לו להקשיב למקום אחר בתוכו. להקשיב למקום של האידיאל שלו, של הבחירה שלו ביתר דבקות. אחרי שהקשיב, ראה כמה אני באמת מסוגל להתחבר לרעיון הזה, ראה שיכול להתחבר. קיבל בעל מנת להשפיע. קיבל בעל מנת להשפיע, זאת אומרת, שהוא הצליח לבנות כלי משותף עם, בין רצון הבורא לבין הרצון שלו עצמי. שזה נקרא אור חוזר המלביש, כלי של היחד. כמה שצריך לבנות את היחד, קיבל את האור עד הטבור. מה זה טבור? עד לכאן טוב האור. היה ביטוש, אמר לו, אתה לא יכול להישאר ככה לקבל רק חלק מהאור, אתה צריך לקבל את כל האור. כל הצמצום היה כדי שתקבל את כל האור בעל מנת להשפיע. הוא אומר, בסדר, באתי לעבוד.
מקבל על עצמי, אני מסתלק מההערה הזאת, ממה שקיבלתי, אני הולך להמשיך לבנות כלים. הסתלק בפרצופה ובנה כלים, אבל לא יכול היה לבנות כלים למטה מטבור, אלא רק למעלה מטבור. וגם סג אותו דבר. בעצם הם באו ואמרו, כל מה שאנחנו יכולים לעשות זה לבטא בפרטים את כבר, מה שכבר עשה גלגלת. אבל לעשות דבר חדש, אנחנו לא יכולים. אז זה היה השלב הראשון שלמדנו עד חלק ה'. חלק ו' למדנו. בא נקודות השג, והוא כן הרשה לעצמו להתפשט למטה מטבור, אבל לא בשביל לעבוד, לא בשביל לתקן את הלמטה מטבור, אלא מכיוון שהוא אמר, גם אם אני אפגוש את הרצון הזה, אני לא חושש ממנו. הרשה לעצמו לרדת למקום של למטה מטבור, אבל התקלל עם רצונות מאוד גדולים, עם חומר גלם מאוד מאוד עוצמתי שיש למטה מטבור. שהוא כמו הבחינה דלת, הנקודה האמצעית אשר באמצע ממש, שעליה נעשה הזיווג, פתאום פגש את האני האמיתי העמוק שלו, כי הוא ירד למקום מאוד עמוק. ירד למקום מאוד עמוק כי הוא היה בחינת השפעה. כשירד למקום המאוד עמוק, התקלל עם רצונות מאוד גדולים, ואמר, אני עושה עליהם צמצום. וזה נקרא צמצום ב'. אמר, אני לא יכול לקבל הערה כל כך גדולה, אם אני אקבל כזאת הערה, אני אשבר. מיד העלה את המלכות של סיום רגלין, ועשה סיום, ועשה פרסה. המשיך להזדכך, הנקודות האלה שהתפשטו למטה, הם היו בדרך של היציאה מסג. עלו למעלה, עלו אינפורמציה לראש. מה האינפורמציה? אנחנו מצומצמים בצמצום ב'. מפה ועלה, אנחנו חייבים לצאת קטנים. אנחנו פתאום חווינו שאנחנו לא מסוגלים לפעול עם הרצון לקבל. הרצון לקבל שפעלנו למעלה בגלגלת הפסג היה רצון קטן. יכולנו להשתמש בו, אבל כשחווינו וגילינו את האני העמוק שלנו, שהוא בחינה דלת למטה מטבור, שם ראינו אנחנו כבר לא מסוגלים. בקדושה יש נאמנות לאמת. והנאמנות אמרה, אני מקטין את עצמי. ברגע שהקטינו את עצמם, אז ראש השג, ומפה אנחנו בעצם מתחילים ללמוד את הסדר סיבה ומסובב. כל מה שאמרתי עד עכשיו, זה היה עד סוף חלק ו', בערך. כי באמצע נכנס גם לחלק ז' שם, אבל עד תחילת יציאת עולם הנקודים. הוליד את עולם הנקודים, ראש השג, אבל הוליד אותו עם את עולם הנקודים הוליד אותו בקטנות. למה בקטנות? כי הייתה התרשמות מלמטה, יש פרסה. מה זה פרסה? חלוקת המדרגה. אז פתאום יוצאים ראשים קטנים, רק על גלגלת ועיניים. נעשה איזשהו סדר בעולם הנקודים, שאי אפשר לצאת על גדות, רק על קטנות. אז פתאום נהיה ראש קטן. בגלל שנהיה ראש קטן, אז הגוף לא קיבל הערה. יצא אבא ואמא וכתר. ישות בכלל יצא מחוץ למדרגה, ויצא ראש קטן. כן, אחרי שיצא ראש קטן, למרות זאת עלו הרי גם רשימות של ד' ג', אז הם התעוררו לבקש, הם אמרו, אנחנו מבינים שצריך לצאת קטנות קודם, בסדר, נגמרה הקטנות, מה עם הגדלות? הרי לא באנו לעולם להיות קטנים, הבורא רוצה מאיתנו שנהיה גדולים. והגדלות הזאת יצאה בשני שלבים. בעולם הנקודים. שלב ראשון יצא על בחינת הרשימות האלה של ד' ג' שעלו לראש. שלב שני הייתה התעוררות מהגוף
מהמקום הזה של למטה מטבור, שליש תחתון לנצח, שליש תחתון לעוד, לעלות לביקוש. שני המצבים האלה נקראים הערה על ידי הטבור והערה, הערה דרך הטבור והערה דרך היסוד. דרך הטבור זה משהו מלמעלה מעורר אותי, משהו מהמחשבה מעורר אותי. והערה דרך היסוד זה משהו מלמטה, מהבטן, מהלב, מהחשקים העצמיים שלי מעורר אותי. שתי סוגי הערות. ההערה הראשונה, הערה דרך הטבור, עוררה רק את הכתר, רק את הראש שהוא ראש מופשט, ראש לימודי, ראש שרק בא להכיר את המערכת, אבל עדיין לא לפעול אותה. בכל זאת הלימוד, בא אור הבשג, ובגלל שדלת ג' רצו אור, אז הוא הוריד את האיתתה, מה שנעשה צמצום ב', וגרם לכולם לצאת בצמצום ב', בקטנות, פתאום כשבא לבקש על דלת ג' מצד הראש, הוריד את האיתתה, אבל מכתר, הוריד את האיתתה, וכתר, שזה ראש לזכר, יצא בגדלות. כשהוא יצא בגדלות, אז הוא אמר לאבא ואמא, בואו תצטרפו אליי, תצאו בגדלות. אמר הזכר לנקבה, בואו תצאי בגדלות. מה זה הנקבה? אדם אומר לעצמו, לצד הפרקטי שבו, בוא אני אפעל את הדבר. יש צד שבו שבא ואומר, לא, אני אין לי עניין לקבל שום דבר. אני, ככה אומרת הבינה, אמא, אני באתי רק להשפיע. כשאני באתי רק להשפיע, ואתה אומר לי, תקבלי אור חוכמה גדול, אני לא רוצה. הזיווג הזה נקרא פנים באחור. זאת אומרת, שלאבא יש חוכמה, ואמא אומרת, אני לא צריכה, אני לא רוצה. ואז בא השלב הבא. מה שכתר, מה שהצד הלימודי, המופשט, הכיר, הוא העיר למטה ועורר את התחתון, עורר את הלב לרצות. ואז התעורר הלב לרצות. ופה קרה דבר נורא. הלב רצה דבר שלא באמת אפשר לעמוד בו, אבל הוא רצה. הוא לא ידע שאי אפשר לעמוד בו. כמה פעמים זה קורה לבני אדם? שיש להם השתוקות גדולה למשהו, וכשהם באים הם נופלים. השבירה הזאת של הנפילה, שהבנתי משהו, והגוף עכשיו מתעורר לרצות את זה, ואני בא לפעול את זה ונשבר. זה מה שקרה. היה צריך לנהל את זה אחרת. יש דרך לנהל את זה, נלמד בעולם הצילות, שכשאתה מאוד רוצה משהו מלמטה, אתה צריך לבדוק, יש חוקים, יש מגבלות. אתה חייב לפעול במסגרת גבולות שישמרו עליך. אנחנו נמצאים בדיוק היום ביסוד דה גבורה, שזה המחויבות לגבולות. כמה אדם מחויב לגבול? ואז, זה נקרא הערה דרך היסוד, התעורר רק בנקודה לביקוש לאימא, ואז, מי זה אימא? צד התודעה של האדם, נהייתה תודעה כזאת, זה אפשרי. זה אפשרי, כי מתי אני מרגיש שזה אפשרי? כשההשתוקקות של האדם הולכת וגדלה, הולכת וגדלה, זה כמו שהוא רעב, הוא מרגיש שאפשר לאכול. אם ההשתוקקות לאכילה הופכת להיות גדולה, אז הרגשה אפשר לאכול. ונהייתה פה השתוקקות מאוד גדולה. אז עלו לבקש אור. ואבא ואמא עשו זיווג פנים בפנים. מה זה פנים בפנים? שהזכר רוצה להשפיע והנקבה רוצה לקבל. עשו זיווג פנים בפנים, התפשט לגוף ונשמר. זאת אומרת, הייתה פה איזושהי טעות בחשבון בעולם השבירה, בעולם הניקודים. שבאו לעשות זיווג פנים בפנים אחרי שעוררו את הלב לרצות, עוררו את הרצון העמוק, את העני הפנימי לרצות, כי חשב שכבר אפשר. בא, קיבל את האור ונשבר. עכשיו, בשבירה הזאת, הוא בא ואומר לנו, גם בשבירה יש סדר. כשבן אדם נשבר, לא הכל מתפרק לרסיסים בלי סדר. כשבני אדם מרגישים ככה אמנם,
שכבר נשברו הכלים, אז שום דבר לא משנה. אומר, לא, גם בשבירה, גם בכאוס, גם בתסכול, גם ברוגז, יש סדר. רק צריך ללמוד את הסדר הזה, כי אנחנו הולכים להשתמש בסדר הזה, של מה שקרה ברוגז, מה קרה בכאוס, מה קרה בעצבות, מה קרה בייאוש. אנחנו הולכים ללמוד את הסדר הזה, כי אנחנו צריכים להשתמש בסדר הזה, כדי לבנות את אצילות הנפש שלנו, את עולם אצילות שלנו, את עולם אצילות הכללי, אבל גם בנפשו של כל אחד מאיתנו. אז עכשיו צריכים ללמוד את הסדר. כדי ללמוד את הסדר, אז נשאלת שאלה, בקדושה, נאמנות לאמת, למה אין ידיעה שישבר? איך יש חוסר הכנה כזו בקדושה? יש לזה הרבה תשובות, אבל אני אתן שתיים. א', טכנית, למדנו בחלק ו' בהסתכלות פנימית באות את ו', הזכר הסתיר לנקבה את החוק שיש ביסוד. דהיינו, כתר הסתיר לנקבה שיש ראש מעליו שלא מרשה להתפשט לגוף. והראש הזה היה מחויב. למה זה קרה? כי היה צריך ראש שני, כי כל הבא מתחילת אצילותו אינו משתנה, אבל אין טעם להיכנס לכל. בעצם למה אני עונה על זה? זה לא קשור עכשיו לכאן. אבל זה קורה. זה קורה כי יש בחירה לאדם, זו תשובה פשוטה. יש בחירה לאדם, יש בחירה גם בעולמות הקדושה. אם יש בחירה לתחתון, אז אפשר לטעות. אם בא רצון מלמטה, שזה נקרא הרד לך יסוד, אז אפשר לטעות. מה שבא מלמעלה זה לא טעות, אבל זה בא מלמטה. זה היה מעורב עם הרצון של הרד לך יסודות. לכן, יש מקום לטעות. אוקיי, בואו נמשיך הלאה בסדר שלנו. אז נהייתה שבירה, ואמרנו שיש סדר בכאוס. הכאוס נובע מכך שהפרנו את הקדושה, אבל הפרנו ומלמעלה רוצים שנראה את הסדר. אז מה קרה בסדר הזה? אומר, תראה, המלך נשבר, הכלי, דהיינו הרצון העצמי נשבר, אבל רשימות ההתרשמות מהרצון, בה יש סדר, ואם נראה את הסדר בהתרשמות, נצטרך לקחת את ההתרשמות הזאת ואיתה לבנות את הכלי החדש. אני לא יכול להתעלם מזה שהייתה לחוויה, וכל דבר בקדושה משאיר רושם. ופה מדובר על עולמות עליונים, שהייתה פה איזושהי חוויה, החוויה נחרדת בנפש, אם אני חורט אותה בצורה נכונה, אני יכול להשתמש בה, או נאמר אחרת, אין לי ברירה, אני חייב להשתמש בהתרשמות הנפשית שלי, כי זה מי שאני עכשיו. זה טבוע בתת המודע שלי הנפשי, ואני לא יכול לבוא להגיד, לא הייתה לי חוויה, הייתה לי חוויה, אני רוצה לראות מה קרה לי, ואז להשתמש בזה כדי לבנות את עולם האצילות שלי. אז בהתחלה נשבר המלך הראשון, כי עשו זיווג על אבא ואמא שנקרא כתר, או הסתכלות העניין דה אבא ואמא. נשבר, מי נשבר? המלך הכי גדול, מלך הדעת. למה נקרא מלך הדעת? כי הזיווג היה על בחינת הדעת בראש, אבל גם מבחינה נפשית נקרא מלך הדעת, כי הדעת שלנו היא הדבר הראשון שנשבר. כי היא כוללת את הכל, כי פעלנו על הצד המחבר שבנו. והחיבור נשבר, הקשר נשבר, ההרגשה, אני בקשר עם משהו עליון, באתי לפעול אותו ונשברתי. השבירה הפנימית הזאת של באתי לעשות משהו עליון ונשברתי, היא כאוס מאוד גדול. זה הכאוס הכי גדול שיש, אין לי דעת. בעצם אני צריך לפעול למעלה מהדעת, זה נשבר ויש סדר ברשימות. אחר הנשבר גוף הדאבא שהדעת מחולקת. הדעת מחולקת לכתר של הדעת, לחוכמה של הדעת שנקרא גופה דאבא, לבינה של הדעת,
שנקרא גופה דעימה, וליסודות של דעת, שנקרא זיווג די יסודות. כל אחד מהם נשבר, והכלים נפלו. לאן הם נפלו? למטה מפרסה. נפלו למטה מפרסה, כשככל שהמלך יותר גדול, מלך הדעת נשבר, נפל למקום הכי נמוך, נפל למקום הדעת. והמלך החסד שיצא מגופה דעים, דאבא יצא, נפל לבינה, והמלך הגבורה שבא מאימא, גופה דאימא, נפל לחוכמה, ומלך שליש עליון תפארת שבא מיסודות, נפל למקום כתר דביה. והרשימות שלהם נפלו למקום הצילות, למקום התחתון. זה מה שלמדנו היום. מה זה אומר, למה נפלו למקומות האלה, זה כבר יותר מורכב. שיעור השקפה כמו שנתנו עכשיו, אין טעם להרחיב בזה. סיכום בנקודות. נקודה ראשונה. התחלנו ללמוד היום סדר סיבה מסובב, מקטנות דניקודים עד שבירת הכלים וההכנה ליציאת עולם האצילות. נקודה שנייה. עולם הניקודים יוצא בתחילה בקטנות על בית א', בצמצום ב', על פי הרשימות שעלו מנקודות דסאג. נקודה שנייה, נקודה שלישית, סליחה. היות ועלו רשימות גם של ד' ג', לאחר הקטנות נוצר ביקוש על ד' ג' שגרם לזיווג אבסג שהוריד את ההי תתה וביטל את הפרסאות. נקודה הבאה. ביטול הפרסאות אפשר לכתר לצאת בגדלות, לראש דקטר, סליחה, לראש דקטר, שהוא ראש הזכר, לצאת בגדלות, אולם הנקבה, שהיא אבא ואמא, נשארה במצב של פנים באחור, דהיינו שאמא לא רצתה לקבל חוכמה, כי אין לה בשביל מי. נקודה הבאה, הערה זו של אבסג על הרשימות ד' ג' שיש בראש נקראת הערה דרך הטבור. נקודה הבאה, לאחר מכן הייתה הערה דרך היסוד, דהיינו ביקוש מהגוף לזיווג על גדלות, שזה מה שגרם לאימא להפנות פניה לאבא ולעשות זיווג על גדלות, פנים בפנים. נקודה הבאה, מה שעורר את נהי דאק, דהיינו את הגוף, לעלות לביקוש, הוא ההערה שהאירה מרחוק מכתר דנקודים. נקודה הבאה,
לאחר שיצא זיווג פנים בפנים, התפשט לגוף וגרם לשבירה. בשבירה זו, הכלי נפל למקום ביאה, והרשימה זה התלבשות בסוגריים, אור הזך של הרשימה. נשאר במקום הצילות. נקודה הבאה. לאחר שיצא זיווג על אבא ואמא במלך הדת, יצא גם זיווג על גוף הדי אבא, גוף הדי אמא ויסודות, שהוציאו בהתאמה ממעלה למטה את מלך החסד, מלך הגבורה ומלך שליש עליון דה תפארת. שגם הם נשברו, הכלים נפלו לביאה, והרשימות הסתדרו ממטה למעלה, במקום הצילות. עד כאן היום, תודה רבה.